מה המלכה המסכנה הזאת כתבה לכאן? לא הבנתי. If you do it again, you will be deported. בשביל אנשים שלא גדלו בבירמינגהאם ולא על יד ארמון המלוכה, אני אתרגם לכם מה בן אדם רצה להגיד. זה אומר שדרך האישיות כדור דברי סביל להאמין את רגע ספרי, שדרך אדם זה, כשדו המומני, לא מבין את זה. אחרי שאומר הפרובלם. תראה, זה היה מרשים, אבל זה הגיע הזמן, אדוני גלר, שתגלה איזה כוחות טלפטיים יש לי. אתה מוכן להיות? בבקשה. תצלם אותי כאילו אני לא יודע. אוקיי. ז'אנה, תקשיב. באמת, אני מרגיש שיש בינינו קשר. ז'אנה, תסתכלי טוב אליי. תחשבי על כל כוכב, על כל בן אדם סלב בעולם, ותראי שיש לי את התמונה שלו. רק שאתי לי, תכניס את הראש שלי. עכשיו תגידי. ניקולאי דובצ'וב? בסוף. בואי נראה, זה נקריות. רק בגלל שאני מסרתי לך. בבקשה, זהו. זהו, ושלושה חדשים. זהו. שתדעי שאם את היית אומרת אובמה, אני מסוגר גם... קלפים, כולם שונים. זה סיפור קשה. אני חייב שתתרגלי. את תפרי כל קלף שאת רוצה, ואת צריכה לראות את הקלף הזה לעולם. בבקשה. כל קלף, מאיפה שאת רוצה. יותר שמאלה, אני יותר מזל בצד. תגידי משהו, היה איזשהו סידור בינינו? אנחנו דיברנו משהו לפני זה? באמת, כלום. נכון שהכל נקי, אני ראיתי את הקלף הזה, לא היה לי שום מושג. תכניסי את הקלף פה, ו... אני אגיד לך במדויק. אין גבול לטלטול של צפון. תסתכלי איזה דבר מדהים זה קורה. ואין גבול לטלטול, בבקשה. תודה רבה לכם, אני אשמח אותך, כן לא? לא, אסור לא, שירות.